מה שאנחנו רואים מאחוריי זה את לוויין הטכניון, לוויין הטקסאט, ששוגר בשנת 1998. אחד הלוויינים המוצלחים מסוגם, ששוגרו אי פעם, פותח ונבנה על ידי סטודנטים בטכניון, בשיתוף פעולה עם התעשיות האווירונאוטיות בארץ. דגמים של הלוויינים שאתם רואים כאן צפים על השכבה של האוויר, ובעצם המצב הזה מדומה כמצב של אפס כבידה, כאשר המטרה היא לפתח מערכות חכמות וקטנות של לוויינים שעובדות בשיתוף פעולה זה עם זה.